חברים, קנינו לבובו. יאללה, בוא נפתח אותו ביחד. אוקיי, יש סלוטייפ. נפתח את הסלוטייפ. גם אני אורגן טוב. אני אפתח את הסלוטייפ. הנה. הופה. בוא נראה, תראו איזה יופי. רגע. לא, ככה. על הבובוע. אוי, לבובו תחת. לא, יצא לנו הוורוד. יצא לנו הוורודית. בוא נראה איזה כיוון. אח שלי. אוי, נפל המסך. יכל לצאת לנו, תראו, יכל לצאת לנו מאלו ויצא לנו אותו. תראו איזה חמודי. נראה להם אותו רגע. תראו. אמא עכשיו אני רגע. יש עוד על הבובו סטיץ' של אחות שלי הקטנה, בואו נפתח אותו ביחד ונגלה מה יצא לה. אוי, נפל, תראי. אחות שלי עוד אוקיי, בואו נזרח לפתוח. רגע, היא עושה בסוד. נזרח לפתוח. בנזרח לפתוח. אוקיי, בוא נראה. באמת. הסגול! לבוא בסגול! זה השטיץ הסגול. רגע, אבל בוא נראה להם. תראו איזה חמודי. מה, תראה אותו? תראו את הזנב שלו, הלבן. תראו את הזנב שלו. טוב, עד כאן. על הבובי. על הבובי.